האסלאם הוא אשם. זאת אומרת, מוחמד הוא אשם על ידי בני מקה. כבר בתקופה הראשונה שלו במקה, שהתחילה פחות או יותר ב-610, ונמשכה כ-12 שנה עד 622, עד ההגירה למדינה, הוא הואשם שכל הקוראן וכל הדקלומים והסיפורים שהוא מביא להם, זה הסתיר אל אוולין. זאת אומרת, סיפורי הראשונים של היהודים והנוסעים, כי הם שמעו ממנו על אדם וחווה וגן עדן וגיהנום, ואברהם ויצחק ויעקב ונוח והמבול והתיבה, ובני ישראל במצרים ויוצאים ופרעו, וכל הסיפורים הללו, ואחרי יוסף שמכרו אותו למצרים, כל הסיפורים הללו. וגם סיפורים על ישו וכן, ומרים וכל. והם האשימו אותו שכל הקוראן הזה זה לא יותר מאשר אסתיר אל אוולין. סיפורי הראשונים. זאת אומרת, אתה עושה copy and paste. אתה מעתיק, אתה פלגיאטור. אתה לוקח חומר יהודי ונוצרי ומוכר לנו את זה כדת חדשה. ההאשמה הזאת שהאסלאם הוא לא יותר מאשר אסתיר אל אוולין, מופיעה בקוראן 11 פעמים. זאת אומרת, זה היה הסיסמה הקבועה שאמרו לו, הממחזר או המעתיק. אוקיי? ולכן האסלאם מתחילתו הוא היה אובססיבי לגבי היהדות, להוכיח שהיהדות היא דין בטל, זאת אומרת, דת בטלה, והאסלאם הוא דין חק, דת אמיתית, דת אמת. זאת אומרת, שקיומה של מדינת ישראל, שליטתה בארץ, שליטתה בירושלים, מהווה איום תיאולוגי על האסלאם, לפני שזה בעיה טריטוריאלית, לאומית, משפטית, אזרחית או כל בעיה אחרת. הבסיס לכל העניין הזה זה הדת.